שלום לכם ילדים, ילדות, גברים, נשים ובחורילות. אני אור וזה נתן, תגיד שלום. היי. היי. אנחנו בסדרה חדשה של אדוונצ'ר של סקייבלוק. מי שמכיר, מי שלא מכיר, הנה הכירו, סקייבלוק, אנשים בסקייבלוק. קיצר מה שיש לנו לעשות פה, יש לנו חומרים קטנים ואנחנו הולכים לשרוד מהם. אם אתם רואים, יש לנו פה למשל ברד שם, מה שנראה לי חול, קקטוס. לא, זה מה שיש שם. בקיצר אנחנו צריכים לשרוד פה בדברים הקטנים שיש לנו פה. אז אתה רוצה להתחיל, נתן? יאללה, בוא נתחיל. אז אתה תשיג את העצים, אני אכין את הגנרטור. לא חבל, זה פה למטה. נגיד תהרוס את העץ הזה ככה, בזהירות. לא, אבל אחרי זה ייפול לא ננסה לתפוס איכשהו. אוקיי. פשוט תהרוס את העץ. אני אכין את הגנרטור. אבל העלים. תהרוס. צריכים את העצים. כן. יש שם עוד עץ. הנה ספינג. כן, קיבלת אתה. מי שרוצה, הערוץ שלי יהיה בדסקריפשן. ויש לו אחלה ערוץ. תודה. לא. נפלת? טוב, יש לנו לפחות אחד. מה שטוב. לא, זה מלחיץ כבר גם השני לא קבל כלום. אתה מבין למה אתה עושים פה את ה... לא, יש, סגתי. 2. הייתה איזה חבישה המונית יש לנו פה? מאמין לי בללה לנד עושים דברים כאלה. It's come to my papa. יש לנו 2 מים? לא, זה מים אחד. כמה קרח היה לך? קוביות קרח, כמה הלכה? מה? קוביות קרח. אחד, זה אחד, מה יש שם? זה מים אחד. היה לך קוביית קרח אחת? כן, אתה לא? שזה היה 2. נו, עכשיו חייב לסדר, לא אמרנו. אוי, כן אתה. טוב אתה. תלמד ממני. יאללה בוא לא נשים את המדרת. יש לי 2 עצים. יש לי 16 אורק ווד פלנקס. אני אכין את המקלות. כמה צריך? יש לי 4. אני שם בתיבה. שמתי 2 בתיבה, תיקח. להכין שולחן עבודה? גם, כן, תכין. לא מלא. אוקיי, אני אשים אותו ככה כאן. נו, לא, הוא נעלם בגללך. הוא עליך, מה אתה דפוק? שנייה. לא, לילה. מה יצאת מדע? הוא לא יודע, שמתי אותו ואז הוא נעלם לי. הנה. אוקיי, אני מכין לעצמי פיקקס אחד בינתיים. יש לי תחושה שזה שרף. לא, זה לא נשרף, זה לא נשרף. טוב, אני מכין לי גם... אל תכין, רק אחד צריך. אני אסיק מהקבלסטון. קודם כל אני אסיק פרקש של לסגור את המים. זה 6 קבלסטון, למה שמת פה? יש לסגור פה את המים כדי שנוכל לאסוף את שניהם ביחד, כי זה מעצבן. לפעול כל שנייה. וואלה, זה איתי רצח. תעשה בצד השני היה לי יותר חזק. כי זה המקור מים, המקור מים זה מצד ימין וזה מצד שמאל. מה אתה עושה? זהו, עכשיו אפשר לעשות ככה. אתה רוצה שזומבילות יגיעו לי? לא! וואו! אפשר ליפול ככה אבל. עכשיו אני סוגר, כן, אני משיג של קבלסטון. אתה רואה, עכשיו אני לא יכול ליפול לתוך הזה. זה עבודה קשה, תן לי בינתיים זה 6 כבל. זה מלא. שחקתי דרך, אוקיי. אין לי קבלסטון, שנייה עכשיו אני אשיג את הכבל. אוקיי, אני אשים קודם כל את התיבה, בוא נשים את המקום טוב. אין לך כבל? לא מתבייש. עשיתי אותו. סוס, נשים את הכל. את כל העיר הזאת נהפוך לכבל. רגע, אתה בטוח שלא לך 2 כוסות מים? היה לי רק בקט אחד, ובקט אחד של לבה, ובלוק אחד של אייס. זה נראה לי אמור להיות 2. כך. הגיע הזמן באמת.
כן, גם לי. קח עצים, עצים בטבע שלי. דבר שלנו. יש לך כוס. זה לא כוס, זה בקט. מה זה משנה? לכן גם בינתיים לא. שים את הסאפלינג, איפה הסאפלינג? שים את הסאפלינג איפשהו. שכחתי מזה לגמרי. שים אותו בינתיים כאן. הבאת לי פיקקס? פשלה שלי. רגע. אוי. בוא אני אקום. די, די! מה יש לך? הרביצי כל שנייה. לא בשיחה. למה אני מקבל קושן דמג'? וואי וואי. מה יש לך? אתה שאני מקבל פה דמג' שאני עומד ככה קרוב? קח. לא, לא. כן. Well, let me tell you about some chicks that I know. I got a Latina girl that says she wanted pronto. I got a girl in Toronto and I call her Raptor. She tryna chase the dollar, yeah, that's all she after. She said she fed up with the modern rappers. There's no energy, they're sounding thin to me. Yeah, so I said I got that remedy. I got that old shit, you can depend on me. Cause I'm versatile, I can shake up the floor, I'll reverse the tile. You can bet your whole purse, every verse is wild. Make a sucker MC go reverse his style. You can put your money down on it, yeah, you can count on it. And if you're feeling like it sounds legit, then you should bounce to this. I think you know what time it is. Yeah, yeah, I think you know what time it is. You can put your money down on it. Yeah, you start to realize that they were all actors. They dropped a tape and then they thought that they would be a star after. Yeah, they thought that they were off after. Let me show you how to go from a blog rapper to a love. וואי, אנחנו נעשה את החשבון מייל. מבייס, עשיתי את זה. שנייה, צריך לעשות את זה. למה? צריך. איפה תעשה עכשיו בונביל? תפסיק לקפוץ עדי. אוקיי, כאן יהיה את הדבר הזה. בואו נשים... סתם. כמה כבל בערך צריך? אני יודע שהרבה. בינתיים יש לנו כבר הרבה, אפשר להגיד. אפשר כבר להתחיל לבנות את ה... איזה... אוקיי. צריך להשיג עצים כבר, אנחנו רוצים מלא עצים. כן. אני אומר בין הפרקים נעשה ככה זמן להשיג דברים וכל זה. כאילו חומרים, לא נבנה או משהו. לא בא לי את כל הפרק בזה זה להשיג חומרים. בא לי לבנות. זה בסוף מה שיקרה. כן, יודע. אבל נראה לי נתחיל לבנות סוג של בית קטנטן כזה. לא, יש לנו כבר בית, זה כאילו מיני בית כזה בוא תכף אני קטן. רוצה לעשות, תסתכל. נכון, יש את השכבה הכי תחתונה שזה הגרט. כן, אפשר שם. למטה. כן, כן, נראה לי, אני אעשה את זה לצד השני. סולם כזה אפשר לעשות? לא, תקשיב, אני אשים פשוט מלא כבל, מלא כאילו שטח גדול של כבל, ואז נשים על זה דרט, ועל זה נשים את העצים. נפלתי. כל אחי זה. מדרגות. אז רגע, בוא אני אשים שנייה. וואי, אני אשיג את הדרט הזה כאן. שנייה, רגע. תיזהר שלא תיפול או משהו. גנבתי. לא גנבתי לי, הבאתי לה. נכון. אוקיי, תעשה לנו מיני כזה בית כאן. תיזהר לא יסחוב עליך דברים יקרי ערך שלא תיפול. אין לי כלום חוץ מדרט עליי. כמה דרט יש לנו כבר? 25, אוקיי. 27. 27? יכולים גם להשתגל, אני ממליץ לך שתשאיר את הלאבה פתוחה, שלא ישתגעו לפה זומבים. לא. אני אשים פה מתישהו גלס, מה אתה אומר? יש לי רון, כן. תשיג סנד. לא, אבל זה לא שווה, אני מת ממך. סנד יש שמה. תכף לא, יש לי רון. שנייה. נראה לי תאהב את זה. מי שאהב את המפה, יש לנו נשים את המפה בדיסקריפשן. מה לא נשים אותה? בטח שנשים אותה. בטח, כאילו. איפה כל הכבל? שנייה, לא, אני שנייה עכשיו לך. שתצא לשים לקחת מהר יותר. רצפה כאן. חשבתי שקריפר בא וגנב. ריפר יבוא וגנב לך. פאק, למה עשיתי את זה עכשיו?
אני צריך להשאיר את זה. אתה יודע שהטריפרים נחשבים כגנבים בארצות אחרות? כן, במיוחד בסוריה. סתם, לא. לא להיות גזעני. אתה כבר הפכת להיות פה יותר מדי אומר שטויות אתה יודע, במגזר הגזעני פה. נגמר לי הפיקקס. תביא את הפיקקס שם. קוצפן. אתה רואה מספיק כאן שיש לנו כזה אור. אתה רואה? איזה יופי, אתה... יש לנו אור עכשיו. קשה להגיד חכם, אבל... זה נראה גם חובה, כאילו לא יפה, אבל עדיין. תביא את הפיקקס. אני אכין לך פיקקס. מדפקר. קח את שלי אבל. רגע. אוי, זה מקל, זה מקל. יש, סתם. עכשיו אני אחליט. חכה, קבלסון אצלך. רק, תביא קבלסון. תודה. אני אכין לעצמי פיקקס. כך. למה לא אמרת את זה קודם? אוקיי, שמע, הגיע הזמן. טוב, הזמן נגמר. חבר'ה. זה הפרק הראשון. אפילו שחבל קצת שאספנו את כל החומרים, רגע בוא נסיים את זה רק. אפילו שזה היה קצת חומרים ואספנו, הוא לא נורא בפרק הבא אנחנו כבר נתחיל לבנות והכל. הפרק הבא יצא עוד מעט. מחר. מחר, היום, חתיים. אפשר גם היום, אין בעיה. היום בעוד יומיים, בקיצר. לא. תודה שצפיתם בנו. זה היה אור, ערוץ של אור. כן. ונתן, שלא קשור לערוץ שלו. אם רוצים לצפות בנתן, הקישור לערוץ שלו יהיה בדיסקריפשן, ונתראה בפרק הבא חברים. יאללה ביי.